סטארלי התגעגעת? סטארלי התגעגעת אלינו בוולדורף אסטוריה במלון הכי יקר בישראל? התגעגעת אלינו ב-$5,000 ללילה בסוויט, סטארלי? אל תדאגי, לא שכחנו אותך. סטארלי אישה יאה, יש לה ילד זין, היא העונה של קיסריה וירושלים. בעלה יהיה אסיר, היא אומרת מילא, לפחות הוא יעסק בסכינם בכלא. סטארלי אישה קטנה, יש לה ילד זין, היא העונה של קיסריה וירושלים. Oh, yeah.